רוני גפני, ועוד פעם העניינים מתחממים בקצב הזה, עכשיו אפשר לראות שם ניסיון, ויש שם מכות. וואה. שם. לא ככה, הכיבוש במשחק האימון הזה התפתח. ועכשיו התערבות גם של אנשי הנהלת מכבי תל אביב. המשחק הזה היה חם מההתחלה, והוא התחמם עוד יותר בדקות האחרונות. דניאל בר נתן פוצץ את המשחק בין מכבי תל אביב לאלנה ולדימיר. יותר נכון, התקרית האלימה בין שחקני הקבוצות היא זו שפוצצה את המשחק. דניאל בר נתן רק נתן את השריקה הסופית וביקש מהשחקנים לרדת לחדר ההלבשה, ובכך מסתיים המשחק בין מכבי תל אביב לאלנה ולדימיר. לא כך קיוו הצדדים, שיראה יום שישי בצהריים, משחק אימון שאמור להיות מבחן לשחקנים משתי הקבוצות, והוא מסתיים לו אחרי תקרית חריפה בין שחקני הגנת מכבי תל אביב